אביב, מה קורה? בסדר. מה, מתרגשת? מאוד, לחוצה. לחוצה? למה את לחוצה? יהיה בסדר. יהיה בסדר, קופצים ממטוס? כן. מתרגשת? כן. אחלה, אחלה. תהני, משהו לצופים בבית? לא. אחלה, אוקיי. להתראות. ביי. אז איך היה? מדהים, מטורף. היה טוב, נהנה? ממש, כן. את תפצי שוב פעם נראה לך? יכול להיות. יכול להיות, אוקיי. נתראה בפעם הבאה. תודה.